דוקטורים לא סיפרו לי. זאת אומרת, אתה בודק את זה בכלים של היום, אז כדאי להיות זהירים מהניתוח הזה. לא שאסור לנתח ולהשוות, אבל מאוד בזהירות, זה לא אותו דבר. אנחנו מדברים על העולם המודרני שיסודו, נאמר, במאה ה-18, יש שורשים גם למאה, באלף הקודם, אבל זה המציאות. עכשיו, יש עוד דרך אחת שבה אפשר ללכת, וגם פה צעדו בה בכיף. זה נקרא הדרך השלישית לסוציאליזם. במובן מסוים, זה ביטוי שהשתבש מאוד, אז אני לא אשתמש בו, אבל זה דרך שאני אומר, רגע, לא רוצה לכבוש את השלטון, עד שיקבש השלטון, ואפשר יהיה לעשות זה, אני לא יודע אם לסמוך על השלטון, אנחנו יכולים לעשות בעצמנו. מה זה בעצמנו? קבוצות קטנות יכולות לעשות דברים, אני לא חייב להשתלט, וזה השאלה מה בימינו, וזה אגב קורה. זאת אומרת, וגם כאן, נכון, גם כאן, אז אני לא יודע אם אתם יודעים, אני שייך לקבוצה מאוד קטנה שקוראים לה שולחן הקומונות, יושבת באפעל, ייסד אותה מרדכי בן טוב, שהיה חבר משמר העמק, היה בממשלה הראשונה, אבל כשהוא פרש לגמלאות, הוא התחיל ליצור קשר, שתדעו לכם, העולם מלא קומונות, אלפי קומונות בכל העולם, כולל כאן, תנועות הבוגרים של תנועות הנוער, זה כבר כמה אלפי אנשים שחלקה, גם בבאר שבע יש קבוצת קמה, יש נדמה לי עוד קבוצה אחת, מין קיבוצים עירונים שמעורבים בחברה, יש הארץ מלאה, אבל גם העולם כולו, מלאים בקבוצות כאלה קטנות. עכשיו יותר מזה, לא רק קומונה זה אולי CSE, אבל יש גם קואופרטיבים. לא יודע אם אתם יודעים, אבל מר קואופרטיב בעולם הוא חבר, אדם בן מעל 80, חבר קיבוץ כיסופים, היה סגן הנשיא של אחד הגופים שעוסקים בזה, הבאתי אותו להרצאה באיזה 1 במאי בקיבוץ שלי, מספר 800 מיליון אנשים בעולם בחסות האום מאושלבים בקואופרטיבים, ואגב, הולך ומתחזק, מי שראה דה מרקר שלפני כמה ימים, מספר על כל מיני דוגמאות, איך אנשים פשוט מתארגנים, אומרים, מה, יקר לקנות בסופרמרקט? בואו נקים לנו סופרמרקט חברתי, קשה להשיג תחבורה, בואו 20 איש נקנה איזה 2 מכוניות וכל אחד בתור וכולי וכולי, חיים שיתופים. עכשיו מתוך זה תתחיל גם לצמוח וגם צומחת גישה אחרת לחיים, ואולי גם להגיד רגע, בפוליטיקה גם כן אפשר להשפיע כך או אחרת, זה גם ברגע שאנשים מאורגנים זה יותר כוח. כל הרעיון הקפיטליסטי הוא רעיון של לפורר את החברה. עכשיו, אתם יודעים מה? יש לזה אידיאולוגיה אפילו, אני לא יודע אם מישהו לקח ברצינות את רובינזון קרוזו. היה איזה סיפור אמיתי כזה, אבל זה אידיאולוגיה שאומרת, האדם הוא לבד, שיסתדר לבד וכולי. זה הקפיטליזם הגס. עכשיו, בתוך הקפיטליזם הזה, כאמור, יש סוציאל דמוקרטיה. אז לא ישר צריך לזרוק את כולם ולהגיד, כולם אותו דבר, כולם באותה קופסה, זה נפלא. לאלה שרוצים לנצל, בעצם אין פתרון, אז בואו...